שולחן ערוך, הלכות ציצית, סימן ח', הלכה י"א. עיקר מצוות טלית קטן ללובשו על בגדיו, כדי שתמיד יראהו ויזכור המצוות. אז בזה יש באמת שנוהגים ללבוש את זה על החולצה. גם אלו שהולכים עם חליפה, אבל לובשים את זה על החולצה, מתחת לחליפה. ויש כאלה שלובשים את זה מתחת החולצה, אבל על כל פנים צריך שיהיו הציציות בחוץ. החוטים עצמם של הארבע כנפות שיהיו בחוץ. אם אדם חי בין הגויים והוא לא רוצה שיזהו שהוא יהודי, זה עניין אחר. אבל באופן כללי, אדם חי בין יהודים, אז צריך שהציציות על כל פנים יהיו מחוץ למכנסיים. כמו שכתוב, וראיתם אותו וזכרתם. צריכים לראות את הציציות, שעל ידי זה זוכרים את מצוות השם. ואם היה לאנשים איזה דורון ממלך בשר ודם, שחקוק עליו שם המלך, כמה היו מתקשטים בו לפני האנשים תמיד? קל וחומר בציצית, שמרמז על שם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, כמה מתכבד האדם הנושא שמו עליו. כבר אמרו חז"ל, אז העיר במצוות ציצית זוכה ורואה פני השכינה. אם כן, הציציות צריכות להיות ודאי בחוץ ולהסתכל עליהם לפעמים ולמשמש בהם. לפעמים, שעל ידי כך אדם נזכר בהשם יתברך ובמצוותיו. ויש כאלה שהולכים בזה, כמו שאמרתי, על החולצה, כל הטלית קטן על החולצה, וכל אחד לפי יכולתו. תלמוד 10 ספירות, חלק ב', פרק ב', עוד ד'. אמנם החילוק שיש בין העיגולים ליושר, כי יהיו צפירות דעיגולים מבחינת האור הנקרא נפש. מה ההבדל בין נפש לרוח? נפש נקרא מדרגה פסיבית. היות בעיגולים אין איסור להשתמש במקבע על מנת לקבל. ממילא אין שם מסך ואור חוזר. ממילא אין שם כוח של המשכת האור, כי האור נמשך רק לכלי שיש בו מסך ואור חוזר. אז לכן נקראים העיגולים נפש. מה שאין כן היושר נבחן לרוח. רוח הוא מדרגה אקטיבית פעילה שיכולה להמשיך את האור, מטעם שאסור להשתמש במקבע על מנת לקבל. אז ממילא זה דווקא ביושר, מפני שיש בו מסך ואור חוזר. אז האור נמשך אליו. אני חוזר שוב, היושר נקרא רוח. מדוע היות שיש בו איסור להשתמש במקבע על מנת לקבל, לכן נתקן בו מסך ואור חוזר, וזה נקרא כוח של המשכת האור. כי האור נמשך רק למדרגה שיש בה מסך ואור חוזר. החילוק שיש בין העיגולים ליושר, כי יהיו צפירות דעיגולים, מבחינת האור הנקרא נפש, ויש בהם אור פנימי ואור מקיף, פנימי וחיצון. יש להם בחינת יוד ספירות של כלים, ובכל כלי מהם יש פנימיות וחיצוניות, וגם יש יוד ספירות של אורות. לכל אור יש בו אור פנימי ואור מקיף.
האור פנימי שמאיר באופן מוחשי, מאיר בכלים הפנימיים, האור מקיף שמאיר מרחוק, מאיר בכלים החיצוניים. אבל היו צפירות יושר, הם בחינת האור הנקרא רוח, שהוא מדרגה גבוהה על מדרגת הנפש. כפי שהסברתי, למה מדרגה גבוהה? לא העיגולים יצאו לפני היושר? מצד סיבה מסובב, העיגולים הם לפני היושר? התשובה היא בגלל שביושר יש מסך ואור חוזר, והוא מסוגל להמשיך את אור השם יתברך ולתפקד איתו. גם הם כלולים מאור פנימי ואור מקיף, גם יש להם יו צפירות דקלים, ובכל כלי מהם יש בו פנימיות וחיצוניות, ופשיטה היא שבחינת הנפש נאצלה תחילה, העיגולים, ואחר כך נאצה לרוח, היושר. הקדמת ספר הזוהר, אות סמר זין, ולאמור לציון עמי אתה. שם יתברך אומר לציון, כלומר לנו, עמי אתה, אתה העם שלי. ולאמור לאינון טרין ומילין דמצויונין אילן על אינן, כל השערים וחידושי התורה שמצוינים אילן על אילן, אחד על השני, כלומר סיבה ומסובב, אחד מסובב את השני, עמי אתה. אל תקרי עמי אתה, אלא עמי אתה, אתה איתי, למהבה שותפה עמי, אתה השותף איתי. מה אנה במילול הדילי עבדת שמיים וארץ? מה אני בדיבור שלי עשיתי שמיים וארץ? כמו דעת אמרת בדבר השם שמיים נעשו, הופכי את, כך גם אתה. האדם אשר משתדל לחדש חידושי תורה, גם אתה עושה שמיים וארץ חדשים, כמו שאני עשיתי. שלמדנו שעל ידי זה שהאדם מחדש חידושי תורה, הרגשות חדשות בתורה, גילוי אלוקות חדש בתורה, אז על ידי זה הוא גורם שאצלו נעשה שמיים וארץ חדשים, משפיע ומקבל חדשים. זכאין אינון דמשתדלי באורייתא. זכאים הם אלו שמשתדלים בתורה. מדוע על ידי שמשתדלים בתורה יכולים לזכות למעלות הנפלאות האלו, לעשות שמיים וארץ?